בא החלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ולא יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך את עיניה ולזרעך, והיה זרעך כעפר הארץ. ופרצת ימה, וקדמה, וצפונה, ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה וזרעך. והנה, אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך. ואשיבותיך על האדמה הזאת, כאילו אזובך עד אשר עשיתי את אשר דיברתי לך. וירקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה אין זה, כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. טוב, נסתפק בפסוקים הללו, פרשה הזאת ים, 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 על מה לדבר, ואחד הפרשות הקשות שאתה לא יודע על מה לבחור לדבר, אבל השם יבחר לנו מה לומר. רבותיי, צריכים לדעת, רש"י על המקום בפסוק הראשון, שאומר ויצא יעקב, מה זה ויצא יעקב? אומר רש"י, על ידי שבשביל שרעות בנות כנען, בני יצחק אביו, הלך עשיו אל ישמעאל, הפסיק העניין לפרשתו של יעקב, וירא עשיו כי ברך יעקב זה, ובמילא גם עשיו הולך לעשות ככה, לקחת את מחלת וכו'. אחר כך, רש"י אומר, מה זה ויצא יעקב? אומר רש"י הקדוש. וואי, אני ממש, העיניים שלי פה. ולמה הזכיר יציאתו? לא צריך לזכיר. תספר שהוא הגיע, אני יודע, ממש תספר שהוא יצא. אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא ההוד של העיר. הוא זיווה, הוא הדרה. הוא הזיו והאדר של העיר. אבל ברגע שיצא משם הצדיק מהעיר, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. שמעתם? כל ההוד והאדר והזיו של העיר הלך. שמעתם מה שזה? יש אנשים הסבורים שההוד והאדר של העיר זה כיכר עם באר באמצע ונשפכים מים ופרחים ומדשאות וגנים ויושבת בגנים וזה יופי, זה ההוד והאדר של העיר. מה התורה מגלה לנו? חבר'ה, אתם בולבלים. הודה, זיווה והאדרה של העיר זה הצדיקים, זה תלמידי החכמים, זה אלה שמאירים את העיר בקדושה ובטהרה. לא הדברים החיצוניים, עזוב. כל הקישוטים זה יפה, זה חשוב, אבל זה לא האות והאדם של העיר. זה קישוטים, יפה מאוד. תארו לעצמכם רבותיי סוכה פסולה מלאה קישוטים. איזה סוכה יפה, אבל זה לא סוכה. זה מקום מקושט יפה, אבל זה לא סוכה. מאידך, סוכה, כשרה, אבל לא מקושטת. נכון, חסר בהדר של הסוכה, בנוי, אבל זה סוכה כשרה. יכול להיות, רבותיי, עיר שהיא תהיה יפה, אבל אין לזה גדר של העיר. מה הוא אומר הרב הזה? מבלבל את המוח. מה, זה לא נקרא עיר אם אין שם תלמידי חכמים? אם אני הייתי אומר את זה, אפשר לזרוק עליי עגבניות. אבל אני לא יודע להגיד דברים כאלה, זה גמרא, מסכת מגילה. הגמרא אומרת כל עיר שאין שם 10 בטלנים לא נקראת עיר ואסור לשבת בה. 10 בטלנים? זה מה שצריך בטלנים בעולם שלנו? אתם יודעים מה זה הגמרא אומרת? מה זה בטלנים? שבטלים מכל ענייני העולם הזה, ממסחר ומעבודה ויושבים ועוסקים בתורה. שמעתם מה נקרא עיר? לא היום, עיר שמונה מספר כזה של תושבים נקראת עיר, ואם לא אתם מועצה. לא, לא. עיר זה המקום שלומדים בו תורה. יעקב אבינו הוא סמל התורה. יעקב אשתם יושב אוהלים, כל מהותו היא תורה. אם הבעל התורה של העיר הלך, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. אבל כל עוד מרן הרב עובדיה היה חי, הוא היה הזיווה, הודה והדרה של העולם. שהוא הלך. תראו לכם שפנה הודה זירה והדרה של כל העולם כולו. אנשים לא מבינים מה זה צדיק שהלך. אוי, לצערנו כמה צדיקים איבדנו, כמה גדולי עולם, כמה תלמידי חכמים שהעניקו חמה בקומתם. אין לנו מושג מה זה האבדה הזאת, מה זה הגודל הזה, מה החשיבות שלהם, מה זה אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, הם בולמים את כל הצרות.
גיבורים לעמוד בפרץ דוחים את הגזרות. היו לנו לחומה ולמחסה. רבותיי, חומה ומחסה זה לא כיפת ברזל ולא... לא, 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 לא. הלו, גיבורים לעמוד בפרץ דוחים את הגזרות, זה לא כיפת ברזל, זה לא מבצע, אני יודע, ההוא ומבצע הזה, לא. זה אותם צדיקים שעומדים כחומה בצורה ומגינים על הדור. גיבורים לעמוד בפרץ דוחים את הגזרות. היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם. אתם יודעים מה זה יום זעם? שלא תדעו בחיים שלכם. שלא נדע. גדולים הללו הלכו, תראו, הלכנו הגנה. תראו מה קורה בעולם, קורונה. כל העולם משתגע. מה? תעשה הייטק, תעשה... מה שווה הכל? הכל נעצר. הצדיקים הלכו, אין הגנה. ורבים איתך כן לתת כסף לישיבות. טיפש, אם יש לך כסף, זה רק מאלה שלומדים תורה. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו חרובים אחת מערב שבת לערב שבת. שמעתם? רבי חנינה בן דוסה. אדם שמלומד בניסים ברמות שאין לנו השגה. מפחיד. הוא חי. הוא רואה את הכל בתורנס. הוא לא רואה טבע. אותו רבי חנינה בן דוסה היה עני מרוד ואוכל חרובים מערב שבת לערב שבת. אבל כל העולם כולו ניזון בגללו. בשביל חנינה בני. בעל שם טוב הקדוש מסביר בשביל, השביל של השפע יורד אצלו והוא מזיז אותו. אז אני לא צריך, תן את זה לכל העולם כולו. אנשים חושבים, אני נותן לצדיק. הצדיק נותן לך. אני נותן תרומה לישיבה, הישיבה עושה לך. מה אתה עושה? כל הברכה שמצויה לך בידיים שלך, זה כתוצאה מלימוד התורה. ואתה ידעו לכם, אם אין תורה, לא שאין כסף, אין עולם. ואנשים חושבים שזה איזה דרשה יפה לבית אבלים. לא. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, זה לא איזה דרשה ליופי, בשביל להגיד, אני יודע, בציבור, בשביל להעמיד, להשביח את כוח התורה. לא, לא, ידידי. זה כפשוטו. אם אין תורה בעולם רגע, אז זוהר הקדוש כותב. שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא עשה שלאלה יש אור, לאלה יש חושך. לאלה יש חושך, לאלה יש אור. למה? כי אם כולם היו ישנים, העולם היה נחרב כי אין תורה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שאלה יושנים, שם האור, אלה לומדים תורה. ותמיד יש לימוד תורה בעולם שאם זה נפסק רגע, הכל חוזר לתוהו ובוהו. כל הברכה שיש לך בכיס, זה מלומדי התורה. הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה, הוא הברכה, הוא הצלחה, הוא השפע. והוא הכי נרמס והכי נדרס ברגליים גסות. דתיים... עלוקות, שותי דם הציבור, הם לא משרתים בצבא, הם לא ממלאים את חובתם לציבור, הם מפיצי מחלות. אנחנו הבאנו את הקורונה, ביבוא אישי, מסין. הלכנו לשם החרדים והבאנו קורונה בזקן, ועשינו ככה, והזהרנו את זה בכל הארץ. אנשים נדפק להם המוח, אתם יודעים מה אני מדבר אתכם? אם יש מישהו שמגן עליך ואתה חי בזכותו, זה אלה. מה זה הדיבורים האלה? מה הולך בעולם שלנו שמישהו יספר לי? רבותיי, זה כזה כל כך כואב, כי מי שבאמת קורא בספרים ומבין מה רב חיים מוולוז'ין כותב בספרו נפש החיים. מה הוא כותב בספרו נפש החיים? הוא אומר, בואי נע. אני אומר לכם, זה להשתגע, זה לצאת מהדעת. מי שקצת מסתכל ומכיר את הספרים ומבין מה כתוב בפנים, הוא פשוט מתעלף. עולם הפוך ראיתי, זה הסתכלות אחרת לגמרי. ומי שנכנס לחיות בהסתכלות הזאת, הוא לא מבין את השטויות של האנשים הללו. ארוחה עם הקדוש כותב. תשמעו מילים של ארוחה עם הקדוש. אולי יבואו גם להתווכח איתו, שינסו. ארוחה עם הקדוש כותב. מי שלא לומד תורה, ולא עוסק בתורה, ולא עוזר לעמלי תורה, אין לו רשות ליהנות מהעולם הזה עד מדרך כף רגל. שמעתם את המילים שלי? שלי. לקחתי קרדיט. אורחי, מי שלא עוסק בתורה, לא לומד תורה והוגה בה, ולא עוזר לעמלי תורה, אין לו רשות להנות מן העולם הזה עד מדרך כף רגל, אומר הוא גזלן. מה אתה נותן? ממשלה צריכה לעשות לדאווינים על מה שהיא נותנת, והיא הולכת ומחלקת כסף בצבא ההגנה לישראל, מיליונים, כדי לעזור לבחורים לעשות ניתוח להחלפת מין. תגידו לי, אתם רציניים?
הכסף של הצבא הולך לאן? מהכיס שלך, של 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 המיסים שאתה משלם, מחליפים לאנשים את המין שלהם, אתם מבינים? לשים אותם בלהטבים, להפוך אותם למטורפים, להיות בצעד הגאווה. הם מעודדים את זה. מה כל כך דחוף? אז אחרי הצבא שיעשה את זה. הצבא הבא לידך אל תחמיצנה. לך תדע, אולי אחר כך הוא יתקרר ולא יעשה את זה, השם ירחם שמו ויציל. חייבים לתת את המכה בזמן, שהברזל חם את הקבר. מה אני אגיד לכם? אם אתם חושבים שאני מדבר בהומור, אני מדבר בקריאת לב, אני משתגע, אני יוצא מהדעת. באנו לעולם בדור שרבי שמעון ברוך הוא אמר עליו, אוי לו למי שיהיה באותו הדור ואשר מי שיהיה באותו הדור. אני מבין כמה זה האוי הזה. זה אוי, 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 מה הולך כאן? אוי! אני אומר לכם, כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, כמה הוא רחמן, כמה הוא רחום וחנון, זה לא להאמין. כמה אנשים מתריסים נגד התורה ולומדיה, כנגד הקדוש ברוך הוא על השם ועל משיחו. כמה הוא רחמן. תראו, הוא הביא את הקורונה לעולם, תראו איך הוא שומר עלינו. איך הוא שומר עלינו. כמה תודה מגיע לו. תראו מה שנעשה בעולם, תראו מה הולך. ואף אחד לא מרים את העיניים להגיד, בנה, מה עשינו? מה עשינו? מה עשינו? אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. אומר אחד האדמורים, מה זה אוי להם? כל יום בת קול יוצרת מהר חורב ומחרזת ואומר אותו, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. כל אוי שיש להם לבריות, כל אוי, כל צרה, זה מעלבונה של תורה. אתם יודעים איזה מעליב זה לדעת שאתה מפרנס את כולם, אתה נותן לכולם ואומר לך, אתה לא מקבל כלום. התורה מפרנסת את כולם, זכות התורה, חי העולם, הכל נושא. ומה באים ואומרים? אתם אוכלי חינם. אני האוכל חינם. אתה אוכל בזכות שידידים. אני אוכל חינם, אני לא משתתף במלחמות? אני לא יוצא לקרב? בדי שאני יוצא לקרב. אתה יוצא לקרב, מה אתה? אתה בצבא? בטח, אני מצבא השם. אלף למטה, אלף למטה. התורה אומרת, כשיוצאים למלחמה, אלף למטה, אלף למטה. אלף יוצאים למלחמה, אלף כנגדם לומדים תורה. למה? על כל אחד יש שומר אחד. הוא לומד בשביל תורה, הוא שומר על אחד. זה פלא שהיו הולכים בדורו של משה רבנו למלחמה, וחוזרים שלמים, רבותיי, מחסלים אומות שלמים, חוזרים, לא נפקד ממנו איש. כך באים למשה רבנו, אומרים לו, תשמע, ספרנו את האנשים, אף אחד לא מת. הם מחסלים! הייתם פעם, זה לא מלחמות של היום. אתה עומד, יורה, פצצות. בואי נע, זה קרבות עם חרבות. זה חיצים. איך תצא חי? רבותיי, כולם שלמים והם פרקים. הולכים ומחסלים שלוש, אחד אחרי השני, סיכרון, עוג, מי שאתה רוצה. שרי הצבא פקדו את ראשי הצבא, את אנשי הצבא ולא נפקד ממנו איש. מה זה? איזה... העורף היה מוכן. חבר'ה, אנחנו מעל הטבע, כי יש לנו תורה. אנחנו לא תלויים לא בכלים כאלה ולא בכלים אחרים. אלה ברכב, אלה, זה אלה אלוהיך ישראל, זה עבודה זרה. אלה שבוטחים בחילם ובעושרם ובכוחם, אלה ברכב, אלה בסוסים בה, אנחנו, שם אדוני לא נזכיר. המה, קרעו ונפלו. מתקרבים לחנוכה. היה סיכוי אחד למיליון לנצח שם, תגידו לי. ראיתי בספר של הרב מוצפי, הוא עשה חשבון, הוא אמר שליוונים היה 1,800,000 חיילים. קצת, נכון? ובאים איזו ישיבה, קרבנו, 10 חבר'ה, חסלים אתכם. אני עושה עליהם פליט. וחיסלו אותם או לא? פירקו אותם. מי לשם אליי? מי כמוך בעלים השם? פירקו את כולם. היגיון אחד למיליון שמישהו ייתן לי. אייזנאואר, שמעתם את השם הזה? אותו שר הצבא, שר ההגנה של ארצות הברית, מה הוא אמר? שעשו כנס, שישבו לדבר על צבא, אז אמרו, מי היה המצביא הכי גדול? אז אייזנאואר אמר, המצביא הכי גדול זה היה יהושע. יהושע, למה? הוא אומר, טקטיקות המלחמה שלו שמופיעות בהיסטוריה, בנביא, אין דברים כאלה. אבל אייזנאואר קצת התבלבל. כי הוא חושב שיהושע היה מצביא גדול. זה נכון, אבל יהושע, זה היה בעזרתו של הבורא. ואם עם ישראל חטא, אז הם נפלו במלחמה, במלחמת העי. למה? כי חטא ישראל ולקחו מן החרם, ואסוף תפסו את החן,
אחד חוטא, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. תסתכלו איך אנחנו בנויים, שמישהו יסתכל על המערכת הזאת שקוראים לעם ישראל, אני משתגע. מה, אנשים עוורים, היסטוריונים נהיו עיוורים? מה, אתם לא רואים על מה אנחנו בנויים? ראיתם דורות רודפים אותנו, ראיתם אדם כזה נרדף כך ונשאר לשרוד יותר מכל הגדולים? סיחון איפה? איפה עוג? איפה ממלכות שלמים? איפה יוון העתיקה? בג'אנם, איפה הם? איפה הם? בג'אנם, איפה? איפה? איפה רומא? איפה כל רבותיי, אתם יודעים איזה גודל? לא נשאר מהם שריד ופליד. והעם הנודניק הזה, שכולם, הוא מציק לכולם, ומכים בו, מחלעים אותו, וזה בדיוק כמו מכת צפרדע, אתה דופק על דתי אחד, יוצא לך 18. כל דתי שאתה מרביץ, יוצא לך עוד 20. באים לירושלים, שוטרים, תפוצצים החרדי, באים להם עוד 30. מה אתה מרביץ להם? לא למדת ממצרים? אתם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת, כן ירבה? עם מי אתה נלחם, תגיד לי, איתו? אתה התבלבלת, מי שנלחם בו, נלחם עם עצמו. אתה יודע למה? אז יושב בשמיים ישחק, אתה בא ללחם איתי, אדוני לעג לעמו, מה? פרעה, אתה זורק את הילדים לליאור כדי שלא יהיה מושיע לישראל? אתה תזרוק לליאור ואתה תעשה את העבודה המלוכלכת, כן? להרוג את הרשעים, כך כתוב במדרש, כל אלה שנזרקו ליאור היו רשעים. היו צריכים להיות רשעים, נזרקו ליאור. וזה שצריך להיות, אתה תעשה את העבודה שלי, וזה שצריך להיות מושיע של ישראל, אתה תגדל אותו בבית שלך, ואתה תעשה לו ככה גי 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 גי, והוא יגיד לך גי גי גי, חכה, אני אגעגע אותך, חכה יגיע, אני אתן לך אדם, צפרדע, אני אחלע את אבא שלך. אז מה עשית? אתה רוצה לעבוד? תעבוד, אני אתן לך. זרוק ליאור את מילה שאני צריך לזרוק, וזה שאני צריך שיחלע אותך, לא רק שהוא יבוא, הוא יהיה בבית שלך. ואתה תשלם לאמא שלו כסף כדי שהיא תעניק אותו. איזה יופי. איזה עולם. אנשים מטורפים. אחרי יוסף. מנסים לדחות את החלום של יוסף. ומה קורה? הם בעצמם מביאים אותו עד לחלום. על מגש של כסף. אם לא הם מוכרים אותו למצרים, אולי אני אהיה יוסף מלך במצרים. עם מי אתה בא לי לכם? יוסף מוקיר שבת. אותו גוי שהיה שכן של היהודי, רואה בכוכבים, אומר לו שכל הכסף שלו הולך לעבור יוסף בוקר שבת, והוא קמצן מת, והוא שומע עוד ליהודי, הוא הולך למות, אז הוא מוכר את כל הכסף שלו, את כל הזהב שלו, את כל הבית שלו מוכר, ועושה מרגלית, ותופר אותה בכובע שלו, ואומר, זהו, זה בחיים לא יגיע אליו. אבל פה הוא הביא את זה בדיוק לנקודה שזה יגיע ליהודי. הוא הולך על הגשר, בא הרוח, לוקחת לו את הכובע, בא דג, בולע את הכובע, יוסף בוקר שבת קונה דג, פותח את הדג, והנה היה לא מצלו. מישהו יכול להילחם בהנהגה שבימית? רק מטורף יכול לנסות לחשוב על זה אפילו. לבן ביקש לעקור את הכל. יעקב אבינו מגיע ללבן. אותו אדם מטורף. רמאי שקרן ונוכל, וכל מה שתגידו עליו זה עדיין אפילו לא מתחיל. וזה חמיב. הרבה אירוניה. לא אבא של אישה אחת שלו, אבא של שתי נשים שלו. אתם מבינים? זה אבא של שתי בנות שלו. והוא מנסה לנשל אותו ואותן מהכל. אתם שומעים מה שהולך? לולא אלוקי אבי! אומר לו יעקב, אבי נדע לך, אם הקשוחו לא פה, אתה ריקם שהיא לחתני, היית... מה זה ריקם? הוא היה... לאן נשאר לקלו? זה לבן. אבל... לולא! איך אנחנו אומרים שמה? לולא השם שהיה לנו אומר לה ישראל, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. מי זה אדם? חזל אומרים אדם זה אמן. כמה זה אדם בגימטריה? תגידו לי כמה זה? 45. כמה זה אמן בגימטריה? אמן 95. כן, קום עלינו אדם. זה אמן הרשע. אותו אמן הרשע, רבותיי, ידעו לכם, אותו אמן הרשע בקום עלינו אדם. מה כתוב שם? לולא השם שלנו אמר לה ישראל, לא השם כאילו, אזי חיים בלעון ובחרות הפעם בעיה. אבל לולא, אין לולא, השם איתנו. השם לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב, כי לא יתוש אדוני יעמו ונחלתו, לא יעזוב. הנוצרים, חופפים במוח, אומרים ברית חדשה. הקדוש ברוך הוא התייאש מעמו, והוא לקח אותם, החליף פרה בחמור. זה שטויות האלה, תגידו לי. בורא עולם החליף? למה? במי עוד? באלו שעשו את כל העוולות הכי גדולות שיכולות עלי אדמות? הרגו וטבחו מיליונים.
לא יודע איך לספור את זה, את המספרים, מה שהם עשו במסעי צלב, אכזריות שלא תתואר. מה? לקחת אנשים בכוח, להפוך אותם לנוצרים. או שאתה מתנצב או שאנחנו הורגים אותך. אתם ראיתם שבעם ישראל יש דבר כזה שאנחנו תופסים גוי, או שאתה מתגייר? אצלנו זה הפוך. גוי שבא להתגייר, מה אנחנו אומרים לו? מוחמד. שייר מוחמד, נשמע. אתה אחלה מוחמד. פעם ערבי אחד בא אליי הבית, הרכיב לי שולחן, אמרתי, איך קוראים לך? זה היה משהו, זה עזר, היה נראה זעזע. אני אומר לכם, זעזע זה מזעזע. הוא אומר לי, קוראים לי חמודי. אז זה ריבונו של עולם, איך חמודי נדבק על כזה דבר? חמודי? חוץ מחמודי, הכל יכול להיות, חמודי. בתורה, חמודי. טוב, חמודי, תישאר חמודי, ותישאר ערבי, תישאר מצרי, תישאר אינדיאני, מה שאתה אתה, שמור שבע מצוות בני נוח, שהן קלות, ויש לך עולם הבא. גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, שהוא עולם הבא. מה אתה צריך להיכנס להיות יהודי? תראה לו, זה חצרות? מעודדים אותו לא לבוא אלינו. כי אנחנו יודעים שחזן אומרים שקשים גרים לישראל כספחת. לא טוב. יש כמה סברות, רש"י, תוספות, למה באמת קשים גרים לישראל? כי הם לא שומרים את המצוות ואז ישראל לומדים מהם. או שבאמת הם שומרים את המצוות יותר מישראל ואז נהיה קיטרוג על עם ישראל. או שאחרי זה הם מתנחמים על מעשיהם ואז הם חוזרים להיות גויים והוא לא יודע שהוא לא יכול לחזור להיות גוי. גוי שהתגייר, אין חזרה אחורה. שזה לא רוצים לקבל אותם. פתאום הוא עושה עבירות, כל העבירות זה נסקף עלינו כי אנחנו, יש לנו ערבות. בקיצור, צרות, לך הביתה. שער גוי, מעודדים אותו, תשמע, בוא נמד חשבת בשבע מצוות מנוח. עבר מן החי, אל תאכל, מדחיו לאכול פרה הולכת, באמצע הליכה תת לביס. קח פתי, שתן לה בראש, תאכל פרה, מה אתה רוצה? אתה רוצה לאכול חזיר, תאכל חזיר. אין איסור לגוי לאכול חזיר, עקרב, ג'וקים של סין, מצופים שוקולד. תאכל מצידי תמנון באמצע שהוא חי, תן לו ביס. מה אתה רוצה ממני? אין לי בעיה. רק מה? אל תאכל עבר מן החי. ברכת השם, אל תקלל. ברכת השם זה בלשון סגינאו, לא לקלל כלפי בעל החס ושלום. גזל, אל תגנוב. דינים, חייב להיות להם דינים שלהם, שישפטו לפי דינים. שהם יחליטו, לא צריך שולחן ערוך. והשלוש האחרות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. זהו, סיטו, שומר את זה, ואומר הרמב״ם מוסיף מילה אחת, והרבה טועים. הוא היה חסיד אומות עולם. למה? הוא עזר ליהודים בזמן הנאצים. זו מילה מאוד יפה, זו מילה נרדפת לחסיד אומות עולם, אבל זה לא חסיד אומות עולם. נכון, שהוא עזר ומגיע לו צלש וחזק וברוך, והרב עובדיה אומר שאפילו מותר להגיד על גוי כזה קדיש, מפורש. אפשר להגיד עליו קדיש, אם הוא עזר ליהודים, זה נכון. חסיד אומות העולם הוא לא. לא לערבב מילים, סתם, זרוק מילים. חסיד אומות העולם, תקרא לו עוד מעט כהן גדול, סתם. לא, הוא היה חסיד אומות העולם. מה ההגדרה של חסיד אומות העולם? ההגדרה של חסיד אומות העולם מרמב"ם, גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, וזה לא מספיק. וחייב להיות, אומר הרמב״ם, שהוא שומר בגלל שכך ציווה הקדוש ברוך הוא על ידי משה בתורה. אם הוא לא שומר בגלל זה, אפילו ששומר, אין לו עולם הבא. שמעתם? אז הוא אומר, לא, בחבורי, מה אתה צריך מיליון הלכות שבת, כיפור, אתה לא צריך לצום ברמדאן גם, אח שלי, אין לך צומות. רמדאן זה המצאה, עזוב את זה, אתה לא צריך כלום. פשוט, אתה רוצה לאכול? לא, אל תצום, דפוק לפרה פטיש בראש, תאכל. זה הכל. מה קל? מה יותר קל מזה? מה אתה צריך להיכנס ללכות שבת, בורר, תוכל, לש, מעבד? מה אתה משוגע, תגיד לי? וזה חייב ביטה, וזה עסקי, עזב, נו. איך הביתה? ללכות נידה חמורות. גויה, אין נידה, אין דבר כזה נידה. אין כלום. מה אתה צריך בעיות, תגיד לי? מיליון הלכות ללכות ברכות, אתה לא צריך לברך על מה שאתה אוכל. אין כלום, אתה לא צריך להתפלל 18, כלום, לך הביתה. מה הוא שומע? ואומרים לו יותר מזה. ואתה יודע, שלהיות יהודי, היהודים הם דבויים וסחופים ונרדפים, שונאים אותנו, מה אתה צריך צרות? שער גוי, כולם, אתה מסתדר עם כולם. הגוי עושה חשבון ואומר, צודקים, הולך הביתה. תראו לי עוד עם אחד שעושה כזה דבר. רק עם האמת, לא רוצים אותך, לך הביתה. ההוא, שם לך כדור בראש. או שאתה מתנצר או שאני אוהב אותך. טוב. או שאתה מתאסלם או שאני אוהב אותך. אצלנו, הפוך, מוחמד, לך הביתה, תשאר מוחמד, לא רוצים אותך, תשאר גוי. זו דעת אמת. מי שמכריח אותך לקנות משהו, דע לך יש שם משהו מסריח. או שאתה קונה את זה שאני הורג אותך, למה צריך להרוג אותי? אם זה כזה דבר טוב, תמכור ויקנו, יחטפו אותו במיוחד.
אתה מוכר את זה בכוח, סימן שמשהו פה מסריח. סיפרתי לכם פעם, שמות בימות של יהודי. היה פעם, איזה כומר אחד, נגרים את אלה עם הקרח על השיניים האלה, עם הגלימה השחורה, מלאך המוות. שונא ישראל, מתואב כזה, וואקס, מגילים, מחשודים על כל משקף זכור, כל התואבות של העולם הם עושים, אתם לא מבינים. אנשים אומרים, תשמע, יש נזירים, זה נזירים, זה חזירים, איזה נזירים? נזירים, נזירות. הם לא מתחתנים אף פעם. אז מישהו אמר, יש פה נזירים, פה נזירות, ובאמצע יש בית יתומים. מעניין מאיפה הם באו. נזירים ונזירות. מבינים את המוח. אז הכומר המתועב הזה, בא למלך, היהודים, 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 קרא לך היהודים. המלך אומר, יאהב יהודים. מה אתה מבלבל את המוח? הם ישר הולכים עם השם שלהם עד הסוף. מה אתה רוצה מהם? תפסיק בבלי את המוח, לא רוצה לשמוע. אמר לו, איזה הולכים האלוקים שלהם? אתה יודע מה? יהודים, קור את האלוקים שלו בשביל כסף. אמר לו, מה? הם מוכנים לסרב בשביל הקדוש ברוך הוא. תראה את אברהם אבינו. עזב אברהם אבינו, אמר לו. אמר לו, אתה יודע מה? בוא נראה. אומר לו, הכומר, בוא נלך לעיר, ואני אראה לך שייך יהודי מוכר את הדת שלו בשביל כסף. אמר לו, בוא. המלך מתלבש בבגדי אזרח. והכומר בבגדי אזרח. מגיעים לשוק, רואים שם איזה עגלון יהודי. אנאלפבית, לא יודע לקרוא, לא לכתוב, לא כלום. בא אליו הכומר, אומר לו, הלו, יהודי? רגע. אומר לו, מה? אומר לו, מה אתה עובד? אומר לו, אני סבל, ספק ברכות להקל, סבל. אני, יש לי עגלה גם, עושה הובלות. מי שבא, יאללה, כמה זה? עושה הובלה. אומר לו, כמה אתה מרוויח ביום? אומר לו, ממוצע, 50 שקל. 50 שקל ביום? אתה לא יודע לעבוד. אומר לו, מה לא יודע לעבוד? אומר לו, תבוא אצלי. אומר לו, מה? אומר לו, תראה, כשהיא טוב. אני אומר את זה רק לך, אתה נדלקתי עליך, אתה ממש נראה לי מישהו טוב. אם אתה מוכן, אני אתן לך עכשיו, ברגע זה, 100,000 דולר, ראו? כמה? 100,000 דולר? הוא לא שמע את המספר הזה בחיים שלו, איך זה נראה? 100,000 דולר? כן, כן. נו, נו, תגידי מה לעשות, אני עושה הכל. הוא אומר למלך, הוא עושה הכל. פשוט, תהיה נוצרי. תפסיק להיות יהודי. יד נוצרי. טוב, שנייה, תן לי לחשוב. הוא אומר, אני אומר, אתה רואה, הוא חושב, הוא לא אומר לו. אנחנו על הסוס. פתאום יוסלו. לא! שום פנים באופן לא! אומר לו, מה קרה? חשבתי! והגעתי למסקנה שלא! איזה מסקנה הגעת? מה החשבון שעשית? הוא לא, תראה, אני לא טיפש. אתה חושב שאני טיפש? אני לא טיפש. תסביר לי. ואבא שלי היה חכם. הוא גם היה עגלון. העגלון מלך מואב, הוא היה עגלון. אבא שלי היה חכם, גם אבא שלו היה אנאלפבית, לא יודע כלום. אבל אבא שלי לימד אותי משהו מאוד מאוד ברור וחד. הוא אמר לי לא לעבור על זה, ואני לא עובר על הדברים של אבא שלי. אבא שלך אמר. אבא שלי אמר לי, יאי בני, אם אתה הולך לקנות סוס. אבא משתגע, מה קשור עכשיו לקנות סוס, רבנו של עולם? זה המוח שלו מוח סוס, כל המוח לא סוסים עכשיו. מה? אבא שלי אמרתי לך לקנות סוס, תקשיב לי טוב יא בני שלא תעשה טעויות, תקשיב לאבא, כן אבא. אם מישהו בא אליך ואומר לך בוא נחליף סוסים, אני אתן לך את הסוס שלי, תביא לי את הסוס שלך, תוסיף לי 1,000 דולר, תחליף איתו סוס. למה? אם אומר לך להוסיף, סימן שהסוס לא טוב. אבל אם אומר לך בוא נחליף סוסים, ואם תחליף איתי סוס אני אוסיף לך על הסוס שלך 1,000 דולר, אל תחליף, לך תדע איזה מחלה יש בסוס שלו. הוא אומר, אתה רוצה להחליף איתי דת, ואתה רוצה להוסיף לי כסף. אני יודע איזה מחלה יש בדת שלך. לך מפה! המלך התפוצץ בצחוק. הרי יש דבר. תראה מה הוא אומר לו. אין! אני יודע איזה מחלה יש בדת שלך. המלך צחק, אבל מה? בא ליהודי, אמר לו, בוא. לא צריך להחליף דת, לא כלום. קח את 100,000 דולר, נלך הביתה. הוא היה מבסוט, הלך. יהודי, בתמימות שלו, נשאר. הולך בתוקה, אפילו שהוא יכול לבוא מאיזה זווית הכי מוזרה בעולם, אבל יש לו הבנה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לא מוכרים את היהדות, לא מוכרים את התורה. התורה לא נמכרה, והיהדות והשבת שלנו לא נמכרה. וצריך לדעת שמה שמחזיק לך את כל השבוע זה השבת. אנשים מתפתים, אני אעבוד בשבת, יש יותר אחוזים, עכשיו יש קורונה. אח שלי, השבת משאירה אותך חי. השבת שומרת עליך שלא תמות. אתה מבין מה אני מדבר איתך?
השבת נותנת לך ברכה לכל ימי השבוע, כמו שכותב הזוהר הקדוש, שיטה יומין ינקין מינה. כל ששת ימי המעשה מתברכים מהשבת. אומר הזוהר, יום ראשון, שני, שלישי מקבלים כוח מהשבת הקודמת, רביעי, חמישי, שישי מקבלים כוח מהשבת הבאה. כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, כל העולם ניזון בזכות שבת קודש. עם מה אתה משחק? תגיד, מה, אתה מוכר את השבת שלך בנזיד עדשים? תהפך העולם, אין לעבוד בשבת, תהפך העולם, נמות ולא נעבוד בשבת. מי שמוסר נפש למען שבת, או, איזה ברכה רואה. לקראת שבת, לכו ונלכה כי היא, מקור הברכה. זה כל הברכה שיש לך זה בשבת. מה אתה שוגע? מה הקצה הגבול שאפילו של המחשבה הזאת? יעקב אבינו רבותיי זה סמל התורה, יעקב אבינו נרדף, שומרי התורה נרדפים, יעקב אבינו נרדף אחרי, על ידי לבן, על ידי סם, יעקב אבינו נרדף, זה סמל שלומדי התורה נרדפים, אבל אל לנו להיבהל, גם שאתה נרדף ידידי, גם שהיינו בין האומות היינו נרדפים, אנחנו רגילים להיות נרדפים, היהודי הנודד כל הזמן מפה לשם ומשם לשם, אנחנו לא מתרגשים מאף אחד, אנחנו איתנים בדעתנו ויודעים בדיוק מה מטרת חיינו. המטרה של החיים שלנו זה כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. הם חיינו. מטרת היהודי זה לא לבוא לעולם הזה לאכול סטייק שיש לי קבב ולהיקבח באדמה. זה בהמה עושה הרבה יותר טוב מאיתנו. מה אתה עושה? תגיד לי, מה אתה כבר מסוגל לאכול? אתה אוכל שתי סדקים, אתה נחנק, תראה את האריה, אוכל חצי שור. אתה יודע איזה צריך לעשות ברכת המזון בשירה ובזמרה הוא צריך לעשות. אתה יודע כמה הוא אוכל? מה אתה? אתה יודע לישון אתה? כמה אתה יושן? 3 שעות, 4 שעות, 5 שעות, המחמירים, 8 שעות בלילה. תראה את הדוב עכשיו יושן בחורף חצי שנה. אתם יודעים מה זה חצי שנה חרוב? הדוב, התנין, הנחש, חצי שנה שלה. אתם יודעים איזה קריאת שמע על המיטה הוא עושה עם כוונות הרשש? זה דופק חרוב, שוכח איפה הוא גר. שהוא מתעורר, הוא עושה, אני רעב, הוא לא אכל חצי שנה. והקדוש ברוך הוא מוריד לו את הקצב של הדופק שלו למינימום שבמינימום, כדי שלא יצטרך להוציא אנרגיה. אתם לא מבינים איזה פילי פלאות. זה מת! אבל זה מת חי. הוא בהקפאה, חצי שנה. הוא מתעורר, הוא עושה, אני עייף. חצי שנה הוא דפק חרוב! תגיד לי, אתה בן אדם יכול לשאול חצי שנה? חצי שעה לא נותנים לך שקל. טלפון פה, טלפון פה, טלפון פה, ביפר פה, יאללה, לך, יא חרפש. כל החיים שלך טבולים בצער ויגון ותרדה. תראה אותו, ראית פעם תנין עם אייפון? מה יעשה עם זה? איזה חי שקט, רואה אותו יושן ככה תנין. גם בחצי שנה שהוא לא יושן, הוא יושן. הוא לא זז. רבותיי, האדם כל הזמן טרוד. מה החיים האלה? מטרתם מה? לאכול? לשתות? אומר, יעקב אבינו זה הסמל שלנו. חבר'ה, הוא הודע, הוא זיווה, הוא הדרה. תדעו לכם, אדם שידע, ידע, ידע ויודע את מטרת חייו, והוא משקיע בה, זה הזיו של העולם. בואי נזה יתגבר על כל דעת הקהל. זה עקף את כולם, זה לא חי בתנועת העדר. שמע, חברים שלי ודודים שלי ושכנים שלי, שלי, מה שלי, שלי, מה אכפת לך מה שלי? מה אתה מבלבל את המוח? מה האמת? תגיד לי אתה, מה האמת? תכיר את האמת. אם זו האמת, עשה אותה. מה אכפת לך מה כולם עושים? יעקב אבינו לא עושה חשבון לאף אחד. אח שלו רודף אותו, שירדוף. לבן רודף אותו, שירדוף. מי שרוצה ירה ויבושם לו. אני, ביטחוני בצורי זה אוצרי. יש לי אחד, ואני לא פוחד מאף אחד. כי מי שפוחד מאחד, לא פוחד מאף אחד. ומי שלא פי שלא פוחד מאחד, פוחד מכל אחד. יעקב לא פוחד מאף אחד. ואם יש לו בעיה, ואפילו כשהוא פוחד בפרשת וישלח יעקב מלאכים, וירא יעקב מאוד ויצר לו, מה הוא עושה? הוא מתחיל להתפלל. אלוהי אבי אברהם, אלוהי אבי יצחק.
אדוני אומר אליי שוב לארצך ולמולדתך ואיתי ואימך, קטונתי מכל החסדים ומכל אמת אשר עשית את עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקני הם על בנים, ואתה אמרת היטב איתי ועימך, ושמתי את זרעך ככל הים שוב לספר מרוב. יעקב אבינו יודע לדבר, הוא יודע להתפלל, והוא יודע להתכונן לתפילה לדורון ולמלחמה, הוא עובד לפי הספר. זה מה שתורה אומרת לי, עכשיו זה מה שאני עושה. לא אכפת לו מאף אחד. רבותיי, ידעו לכם, צדיקים לא פחדו מאף אחד. יש פחד חיצוני, כן, הוא יכול לעשות, ודאי. אבל הפחד מיד עובר לי למעלה. בנו של עולם, יש עד שרה, עד שרה אלי יעקב, וממנה יבשע. מה זה ממנה? ממנה, מהצרה עצמה הוא יבשע. הצרה בעצמה מולידה את הישועה. התרופה נמצאת בתוך הצרה. הקדוש ברוך הוא, במה שמכה, בואו הוא מרפא. באותו דבר בדיוק הרפואה מגיעה. מנסים לעשות חיסון לקורונה. חיסון? הם יעשו חיסול, לא חיסון. אבל אני רוצה להזהיר את כולם. מי ששומע אותי גם בדרך האינטרנט, שלא תעיזו בחלומות שלכם בלילה לקחת חיסון, הם יביאו. אני מזהיר אתכם. הרב גרינמן עליו השלום, שהיה רופא ברמות של אין דברים כאלה. השום יום שאתם רואים את פירר, שם ישמור אותו, שיבדל לחיים טובים, הוא, כשהרב גרנמן היה בטופ, הוא אפילו לא היה תינוק, הוא היה ילד. הרב גרנמן זה היה מילה האחרונה של כל הרופאים. אתה אומר הרב גרנמן, הרופא עומד דום. אני אומר לכם, אני בדידי אהבה עובדה, אני יודע מה היה אצלי עם הבן שלי. הרופא אומר לי, תשמע, חייבים לעשות לו ניתוח, לב. אני אומר לו, חמוד, אני לא עושה כלום. הוא אומר לי, תשמע, אני צריך בסכנה. אמרתי לו, אני הולך לרב. איזה רב? אמרתי לו, הרב גרנמן. הרב גרנמן. נדבר איתכם על רופא מנתח לב, מטורף, דוקטור בלידן. אמרת הרב גרנמן, עזוב, שאל אותו. אין דברים כאלה. אדם שבחיים שלו לא ראה, מה, הוא למד פרופסורה? הוא לא עבר ברחוב של האוניברסיטה. חוץ מגמרא, בתורה הוא לא ראה כלום. גאון עולם, מפחיד, מבהיל על הרעיון. מבהיל! והרב גרנמן אמר במילים האלה, הוא לא חי היום, באמונותינו. הייתי בלבש לו בבני ברק, איזה איש, כמה הייתי מבקר אצלו, איזה ענק הוא היה. מבין? והוא אמר לי, הוא אמר ככה, כל חיסון שיצא בעולם לכל מחלה שלא תהיה, כל עוד אין לו ותק של 7 שנים, שמעתם? 7 שנים הוכיח את עצמו שלא תעיזו בחלומות לגעת בו. והיום מביאים לך שמות של חברות, שהחברות האלה חוץ מלהרוג חולדות לא לעשות כלום. אתם יודעים איזה צרות הם עשו בעולם עם החיסונים שלהם? הם יעיקרו. איפה, לא יודע באיזה מדינה בעולם, הם יקרו נשים, שמו חומר מעקר. אתיופיה, לא זוכר איפה, באיזה מקום, יקרו. רבותיי, ומה? עוד רוצים לחסן שחקנים. תדאגו לסבות והסבים שלכם, שמי שרוצה להציע להם חיסון, שלא יעיזו לחשוב על זה אפילו. חיסול, לא חיסון. מה בגבול המוח הללו? אנחנו מאמינים בדברים הללו? ודאי שאם תצא הוראה מרבנים ויראו שהכל בסדר, אני עושה. להאמין בהם? בחיים לא. בחיים לא. איפה המוח שלנו צריך להיות מונח? מנסים למגר תופעה במה? העיקר לעשות משהו? אם הראש שלנו היה בשמיים, רבותיי, ברור להם היה מעלים את זה מהארץ ככה. כמו שבא, ככה נעלם. השם נותן לנו צ'פחות. הלכו הצדיקים, אין מי שיגן עלינו. העיקר יש כסף, איפה כל הכסף? אנשים לא עובדים. לא רצית לדאוג לתורה, מה עכשיו? קיבלנו עונשים נוראים, מה עכשיו? איפה כל הכסף שלך? עכשיו אתה מבין מי שמר עליך? מי שמר שעד היום לא היה קורונה, אני שואל. למה קורונה בא בשנה שעברה לפני 10 שנים? היו פה אנשי אמונה, היו פה גדולי עולם, היו פה חומות מגן שהגנו על הדור. מה קרה עכשיו? יתומים היינו ועיניו. רבותיי, אנחנו דור יתמי דיתמי, יתומים שביתומים. מי יגן עלינו? סרו המה למנוחות, עזבו אותנו לאנחות. הם הלכו למנוחות, לעולם הבא. אנחנו נסבלנו. אנחנו נשארנו מסכנים. רבותיי, מי שמגן על הדור זה עמלי התורה. שלא תתבלבלו בזה בכלל. מי שמגן על הדור זה אלה שיושבים ועוסקים בתורה יומם ולילה. זה אלה שהולכים ומחזקים את העם, ועוברים משער לשער, ומחזקים את העם, ונותנים להם דברי תורה, ומעודדים את רוחם לשמור תורה ומצוות. אלה האנשים, רבותיי, שמעמידים את הבריאה על טילה, תול ארץ על בלימה. על מי הוא תול את הארץ? על אלה של בלימה. אפילו מים לא שווים. איך, דתיים.
מאיזה הדוסים האלה? היה דין, אתה מתקרב אליהם, אתה נורמלי, הם יעשו אותך חולה. כן? אבל עבור יום, שמה שנקרא, מי שצחק, שמה יפכה, כמו עשיו. הוא צחק על יעקב, ביזה אותו, ואיב איזה סבתא בחורה, מסתלבט עליו, מה בסוף? ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. היום אנחנו עם רוחכם, שונאיכם, מנדיכם, כן, כן. נראה מי יצחק בסוף. עכשיו אם יש להם את הבמה הגבוהה של התקשורת, הכל בידיים שלהם, זה העיתונות, זה הטלוויזיה, זה הכל בידיים שלהם, הרדיו, הכל בידיהם. הם יכולים להחליט מה לעלות בחדשות ומה לא, זה חוסר עניין לציבור. מי מחליט מה חוסר עניין לציבור? הם. שמאלנים, שונאי תורה, שונאי אדם, שונאי כל מה שזז הם שונאים, חוץ מערבים הם שונאים הכל. הכל הם שונאים. ראש הממשלה, זה נאצי, הוא היטלר. אולי מותר להגיד הכל, הם יכולים לבטא בכל ביטוי שהם רוצים. מה לנו כנלים? כתוב שבזמן המשיח ישתתו בנו ערב רב. אבל זה רבותיי זמני. אנחנו לקראת הסוף. עקבת הדמשיכה. יעקב מלשון עקב. הוא תפס לעשיו את הרגל, אתם זוכרים? למה? הוא אומר לו, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל בסוף הימים, בעקבת הדמשיכה שבא משה, אני אתפוס לך מהרגל, אני אשבור לך את העצמות. ועלו מושיעים בארציון לשפוט את הרסיו. כל העשבים האלה, העשבים השוטים האלה למיניהם, שהיום מרימים את הראש, מסנאיך נשאו ראש, על עמך יערים וסוד והתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונחחידם ולא ייזכר שם ישראל עוד. כך כתוב בתהילים. מה? לא ייזכר שם ישראל, לא שתמות, לא ייזכר בך שם של ישראל. אני יוצא ממך את ברית המילה, הם צוחקים על ברית המילה, הם עושים ארגון נגד ברית מילה. הם צוחקים על השבת, אני יודע אם פה סיפרתי לכם, אני חושב שפה לא סיפרתי את זה. יום אחד התלמידים שמתקשר אליי, בסוכות, שרון, הרב, שלום, תעשה לי טובה הרב, לא נעים לי, אבל תשמע, יש לי חבר, קוראים לו יובל המבולבל. הוא יובל שמבולבל. מה קרה? נולד לו בן לפני שלושה שבועות, הוא לא מוכן שהוא פנים אופן לעשות ברית מילה הבן שלו. אה? אשתו רוצה והוא לא רוצה, אתה יכול לשכנע אותו? הוא גר בתל אביב, הוא צפנבון כזה, וואו כזה, זורם כזה, הולך למות כזה, הכל כזה, כזה, כזה. אמרתי לו, טוב, יש סיכוי? הוא אומר לי, הרב, אתה, אני מאמין שאתה יכול. אני שמע, אני לא מאמין בכלום, אני מאמין בשם, תן, דבר. שלום, שלום, הוא שלום, כבוד הרב, שלום, נעים מאוד, אוקיי. מה? מזל טוב, אני מברך אותו, איזה השתבח שמו, זיכה אותך, בורית ברך בילד, כן, תודה לשם, באמת. אמרתי, אוהו, אתה אומר תודה לשם, זה כבר פתיחה טובה. אמרתי לו, תודה לשם, אבל השם נתן, והשם גם ביקש לעשות משהו, צריך לעשות ברית מילה, לא? אמרתי, תשמע, גם אני אומר שצריך לעשות, אבל אני טוען, טוען. יש הלכות, טוען ונטען, זה טוען. מה אתה טוען? הוא טוען, אני טוען שזה לא פייר. מה לא פייר? זה לא פייר שאני אעשה לילד שלי ברית מילה ואני אחיב לו, שיגדל, שיחליט בעצמו. אני לא עושה דברים כאלה. אני אגיד את הרציני, מה זה יחיב לעצמו? ואם הבן שלך יצריך עכשיו חיסונים, למה אתה מחיב לו? הוא אומר לי, נכון, אני לא עושה חיסונים. טוב. בקיצור, רבותיי, חצי שעה, אני מתפלפל איתו, ואני מסביר לו, ואני נותן לו, ואני אומר לו כמה זה בריא מבחינת רפואה, שאפילו נוצרים עושים את זה. פעם נצמי עושים בגיל 13, אחר כך עשו זה, היום עושים בגיל 8 ימים. הכל מהונדס, ואני מספר לו, שהקדוש ברוך הוא ברא את הילד שעשו לו ברית מילה, ויש מערכת בגוף שלנו, אחד הפלאים זה קרישת הדם של האדם, שזה נס, שאם נהיה לך פצע, אז כל אדם היה צריך לשפר משם, אבל יש מערכת קרישה שאופ, זה מתייבש ונסגר. זה פילי פלאות. וגודל לך האור והכל מסתדר. אתם שמעתם פעם על כזה דבר, אוטו, אתה עושה תאונה, אתה הולך לישון, לאט לאט בלילה הפח חוזר לעצמו, ונהיה צבע, קם בבוקר, וואלה, איפה דברים כאלה, תגיד לי, זה הגוף שלך. הוא לבד, עושה פחות, צבע, הכל, לא קרה כלום. נשברה העצם, מחברים אותה, סוגרים עם גבש, נותנים לה לנוח, הסידן טק טק טק, סוגר את העצם חזרה. מה זה הדברים האלה? שתבח שמו ויתעלה לעד, ניסים ונפלאות, אשר יצר את האדם בחוכמה. פילי פלאות!
אני אומר לו, יא חביבי, תראה, המדע אומר את זה. כל החיים של האדם, אני לא זוכר מספרים, בוא נאמר, כל יום לכל בן אדם יש 150, נגיד, 100, זה נקרא 150 קרישה בדם. יום אחד בכל החיים של האדם, המערכת הזאת נהיית כפולה. 100-150 נהיה 300. פעם אחת בחיים, ביום השמיני, ללידה. ורק לבן ולא לבד. למה? כי הוא צריך לעבוד ברית באותו יום, שזה מסתגר מהר והכל יתאחה. רבותיי, זה מדעי. ביום השמיני, מערכת הקרישה נהיית פי שתיים. ורק לבן אדם, זכר ולא נקבה. כי נקבה לא עושים ברית. שכאלה עושים בריתה, אנחנו לא. שמעתם? מטורף! אני אומר לו, תדבר עם הלמפה. תשמע, הכל יפה, אני ממש מודה לך, אבל... אתה לא תשכנע אותי, כי אני לא אעשה לו דבר כזה. שיגדל, מצדי שיעשה את זה בגיל 13, אם ירצה, בגיל 30, מצדי שלא יעשה גם בכלל, זה החלטה שלו. זה הגוף שלו, ואני לא מתכונן לפגוע בגוף של הבן שלו. אני אומר, טוב ידידי, בוא ניפרד כידידים, שיהיה לך נחת וכו' וכו'. שלום, שלום. החבר, אותו שרון, אומר לי, הרב, אני משתגע. אני ירדתי מהשיחה כי לא היה להם לי ממך, אני ראיתי בטוח שזה, בואי נה, הוא לא נורמלי. אז תגיד לי, איפה הוא גר בתל אביב? מה הוא רואה שם? רבותיי, מישהו אמר לי, אתה הולך בתל אביב ואתה חושב שהגעת לירח. זה ככה, זה ככה, זה שיער צבע כתום, זה שיער כחול. ההוא בלי אוזן, זה עם מזלג על האוזן שלו, ההוא מזלג על האף. בית משוגעים, אומר, מה אתה מצפה כבר לקבל שם? אנשים מזכירים שם חדר זבל, שעשו מזה דירה, ב-5,000 שקל, כי זה תל אביב. אתה מבין, זה נהיה... מה יש בתל אביב? כבר לא שעונה. חוץ מסירחון, מה יש שם? בית משוגעים, תגידו לי מה? רבותיי, אנשים לא נורמליים. איי, אברהם אבינו מגיע לאזור של לבן. מה קורה כשאברהם, כשיעקב מגיע ללבן? ויברך השם את בית לבן. מה נהיה שם? הכל מתברך. נולדים לו פתאום בנים. מה הוא אומר לו? מה הוא יגיד לו במפורש שבזכותך קיבלתי ברכה? בטח יעקב בקש על זה כסף, ולבן קמצן מת. לבן קמצן מת. הרב עובדיה עליו שלום אמר פעם, אמר שלבן רדף אחרי יעקב, נכון? שרדף לבן אחרי יעקב. מה קרה? הוא רדף אחרי יעקב, והשם נגלה אליו בדרך והזהיר אותו, מדבר עם יעקב איתו בדרה. בסופו של דבר, כשהוא הלך, מה כתוב? וישכם לבן בבוקר וינשק לבניו ולבנותיו. הוא עשה נשק את הנכדים, מתי שהם ישנו. והרב עובדיה, למה כל כך מוקדם? אומר, הוא פחד שיבקשו ממנו מתנות, שהם ישנו נשק ברע. קמצן מת, לא יכול לתת לנכדים שלו שקל, הולך למות. אתם מבינים מה זה? זה נבל. נבל הוא ולבן שמו. אז אותו לבן, מה אומר ליעקב? מה הוא יגיד לו? בזכותך יש לי ברכה? הברכה היא בזכות המלא תורה? אתם פרזיטים. מה הוא אומר לו? ניחשתי, ניחשתי, ויברכני אדוני בגלליך. ניחשתי? עם מה שלך, מה ניחשתי? הברכה באה בגללי. ניחשתי, לא יודע, יש לי מום. אתה מגיש כאלה מום, אתה בעל מום, מה מום, נח, עבוק. מה מום? ניחשתי. מה ניחשתי? הוא לא יגיד את זה במלא שברכה באה בזכות הרב, בזכות הברכה, בזכות הצדיק, ש... אתה יודע, זה... כזה, אתה יודע. מה, לא באמת, ניחשתי. הברכה באה רק בגלל הצדיקים. הברכה באה בזכות המלא התורה. יעקב אבינו הוא סמל ודוגמה לכולנו. ויברך השם את אדוני יוסף. איך שיוסף מגיע לבית של, של, של פוטיפר, איזה ברכה, בבית ובשדה ובכל אשר יש לו. מה קרה? צדיק הגיע. הגמרא אומרת, תכף לנטילת ידיים, ברכה. דהיינו, אסור להשתאות. נטלת ידיים, ברך מיד. מה זה? זה מדובר על ברכת המזון. אסור לעשות הפסק בברכת המזון לנטילת מים אחרונים. גם בקידוש, גם בנטילת ידיים של סעודה זה ככה. אבל זה מדובר שם, זה על נטילת ידיים של ברכת של, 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 של מים אחרונים. תכף לסמיכה, שחיטה. שעושים קורבן, עושים סמיכה, מיד צריך מיד אחרי זה לשחוט. תכף לגאולה, תפילה. בבוקר צריך להסמיך גאולה תפילה, נכון? אסור להפתיק אפילו בשהייה, בלי לדבר אפילו. מיד, השם שפתי, גאל ישראל, השם שפתי תפתח. אוקיי. אומרת הגמרא, ואף אנו נאמר, תכף לתלמיד חכם, ברכה שנאמר, ויברך השם אותך לרגלי.
יעקב אבינו אומר לי ללבן, אתה אמרת, ניחשתי, מה חשת בי? ויברך אתם אותך לרגלי, איך שרגלי דרכה אצלך, כל הברכה הגיעה אליך. איפה היה יוסף הצדיק שהגיע למצרים? וואו, כל התברך. אתם שוכחים עוד משהו. כמה זמן היה רב במצרים, מי יודע? שבע שנים? לא, זה לפי הספר. כמה היה בסוף? רק 5 שנים. שנתיים האחרונות נפסק הרעב, איך שיעקב הגיע למצרים, נגמר הרעב, כי הצדיק הגיע. כך כתוב מפורש. אז צדיק מגיע, אין רעב, אין קורונה, אין מורונה, אין כלום. אז מה אנחנו חסרים היום? חסרים צדיקים. חסרים עמלי תורה, חסרים אוהבי תורה, חסרים תומכי תורה. אנשים שיעריכו תורה, יעריכו ללומדי תורה, יעריכו את המתנה שניתנה לנו במעמד הר סיני, שמלאכי השרת כינו בנו. זה מה שחסר לנו. אז אם חושבים שחסר לנו תרופות, אח שלי לא צריך תרופה. רפאנו השם ונרפא. הוא מלך הרפואות. מה זה תרופה? מה זה תרופה? יש דבר כזה תרופה? יש באמת דבר כזה תרופה? כתוב בשולחן ערוך, אסור להאמין בתרופה. אסור להאמין. רק ניתנה רשות לרפא לרפא, אז ממילא מה יעשה? אומר מרן, שלוקח תרופה, מה יגיד? שאנשים שמים תרופה בולעים, מה אתה בולע? יש הלכה גם בתרופה. שמת אקמול בפה, שמת אנטיביוטיקה. לפני שאתה לוקח אותה, תגיד ככה, יהי רצון מלפניך. השם אלוקי ולוקח אותה, שיהיה העסק, זה לי לרפואה של אמה מן השמיים, כי רופא חינם אתה. תבלע, ואחרי שבלעת, ברוך רופא חולים. שולחן ערוך פורש. אז אתה, אני אקח אנטיביוטיקה, זה יעבור. כי עליך, מה הפלסטיק הזה יעבור? אולי אקח אותך לעולם הבא. זה אתה מאמין? זה רעל! תראה בתקופת חולים, מה כתוב על החלון של התרופות? רעל עם גולגולת 4 עצמות. זה רעל. זה רעל, זה גיהנום. רבותיי, אתם יודעים? כל אלה שנפטרו מהקורונה, זה רובם היו בבית חולים. רבי נחמן ברסלב, עליו השלום, אומר, שליחים של מלאך המוות זה הרופאים. שמעתם מה אמר? שליחים של מלאך המוות זה הרופאים. עשו חשבון בתקופה שהיה שביתה בבית חולים, מתו פחות אנשים. זה היה צריך להיות הפוך, לא? יש שביתה, אין זה. שם ירחם עלינו. לא, לא, שאף אחד לא יבין. אני לא מדבר עכשיו בהחזנה על הרופאים, יש רופאים צדיקים. אבל יש רופאים, ירחם השם ישמור ויציל. היה פעם מישהו, עשו לו ניתוח. תראו איזה יחס לפעמים יש לרופאים. עוד פעם, אני לא צריך להכללות. לפעמים. יש רופאים צדיקים, יש כאלה, השם, אני נתקלתי ברופאים, לפעמים פעילי פלאות. איזה ענווה, איזה... בואו, אני מדבר אתכם, תותחים. תותחים, איזה ענווה, איזה דרך, לא להאמין. איזה כבוד, לא להאמין. וכאלה, ירחם השם, ירחם השם. מלאכי חבלה. זה רופא, זה אני מפקיד את החיים שלו ביד, שלי בידיו, שלא נדע. שלא נדע. היה פעם אחד עשה ניתוח, פתחו לו את הבטן, אחרי שסגרו לו את הבטן, הוא ברוך השם, מבריא, אבל... איי! הוא מתכופף, איי! הוא עושה ככה, איי! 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 הולך לרופא, אומר לו, עזוב, זה מה ניתוח, מה מה ניתוח? איי! איי! עשו לו אולטרסאונד, מה גילו? שהרופא עשה את הניתוח, אתם יודעים איך הם עובדים? כאילו זה בית מטבחיים. הוא עובד עם המספריים, שם את המספריים בתוך הבטן, משאיר אותם בפנים, והוא עובד, כל פעם מוצא את המספריים. תגיד לי, מה זה, זה ארגז כלים? שם לו בתוך הבטן מספריים? מה עשו בסוף? תפרו לו את הבטן עם המספריים בפנים, הוא מתכופף, הוא מרגיש, איי, איי! הוא מסתכל באות רצות, רואים מספריים! רואים את האור, מישהו שם בחור, אומר, למה אתה בחור? זה מספריים שלי! אתה בטל, זה תשאול על המספריים, יא מבול. זה לא להאמין, מה הולך בעולם שלנו? אנשים השתגעו לגמרי. ככה מתייחסים לחיי האדם, שם את המספר, מה זה אוטו? זה נהיה כמו מכונאים. תביא את המפתח 10, שם מספר פה, מה זה? מה זה? שההוא, שהמכונאי, אתה רואה, שם פה את הבוקסות, שם פה את הברגים על המנוע. זה גם, שם פה על הבטן שלו, שם לו על הכבד. תגיד לי, מה זה נראה לך? זה אתה רציני? לא להאמין, פשוט לא להאמין. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת אם יש משהו בעולם ששומר עלינו. זה לא מרכז הבריאות העולמי, זה מרכז שדואג שאתה תמות. משרד הבריאות דואג שתמות יותר מהר, אני אומר לכם. כל מה שהם כותבים, זה אישור משרד הבריאות, זה באישור שתלך לעולם הבא. מה איזה אישור בראש שלך? הם מתירים חומרים שאסור לאכול אותם. רק באיזה מינון, מה מינון? אסור לאכול את זה. זה נורא והיום, תדעו לכם, המצב הוא מטורף. מטורף, אתם לא יודעים מה אנחנו אוכלים היום, אני אומר לכם, כל אחד שעכשיו הולך וחי זה בנס. כל מה שאנחנו אוכלים זה השם יעזור. לכן רבותיי, אין לנו אלא להרים עיניים למעלה.
וללמוד תורה, ולהחזיק בעמלי תורה, ולאהוב את התורה ואת לומדיה, ולא לשמוע כל ההסתה הפרועה, רבותיי שכאלה, אומר, אני רק שומע. תדע לך, אתה שומע גנאי על תלמידי חכמים, תדע לך, אתה תקבל אנשים שאתה לא חלמת. ובזה אני מסיים לכם, ואומר, רבי אלעזר בן רבי שמעון בר יוחאי, מה מספרת מסכת בבא מציעא, שאחרי שנפטר, לא ניתן להיקבר, והיה בבית שלו למעלה בעליית גג, ולא ידעו בכלל שהוא מת. היה למעלה בעליית גג 22 שנה. מת, שוכב על הרצפה. היו באים, שואלים אותו שאלות בהלכה מלמטה, והוא עונה להם מלמעלה. הוא נפטר, והוא עונה להם שאלות בהלכה. הם שואלים והוא עונה, הם שואלים והוא עונה, כולם בטוחים שהוא חי. נפטר מזמן. יום אחד אומרת הגמרא, הסתכלה אשתו ורואה שיוצאת לו תולעת מהאוזן. תיבלה, הוא מתחיל להתליע, הוא מתחיל להזריע. 22 שנה לא הסריח, איך עכשיו? בא לה בחלום, אמר לה, אשתי תירגעי. לא אומרת לי, אבל לא כלום. אמר לו, אז מה זה? אמר לה, זה עונש בגלל שפעם אחת שמעתי ביזיון תלמיד חכם ומחיתי, אבל לא מספיק. תבינו שזה לא בדיחה. שיהיו חשבים, צוחקים על רבנים, צוחקים. תגיד, אתה משוגע? לא, אני רק שומע. שומע כי עונה. אם אתה שומע ואתה מסתכל ואתה צוחק, אז אתה איתם. אתה איתם ואתה תקבל עונש ביחד איתם. תרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. ברור עולם יהיה איתנו, יזכה אותנו באמת לעלות מעלה מעלה, לא טוב, עד שמיים טהורה. יזכה ברור עולם באמת ייקח מהעולם את כל הצרה הנוראה הזאת. יאמר די לצרותינו, ישלח לנו המשיח צדקנו, וישמור אותנו בזכות הצדיקים, אפילו שהם לא איתנו. גדולים צדיקים, אתם יותר מחייהם, שעבדו תפילה בלמעלה עלינו ועל כל ישראל אחינו, בארץ ובעולם כולו, על כל החיילים ועל כל החולים ועל כל הרופאים. שכולם יחזרו בתשובה שלמה, וכולם יהיו עבדים נאמנים לבורא יתברך, וכולם יקבלו מידות טובות, ואהבת אדם, ואהבת השם, ואהבת ישראל, אהבת תורה ויראת שמיים, נזכה לגאולה אמיתית והשלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אני רוצה לומר, ברוך השם יצאו עוד חוברות חדשות, מלאכת בורר וזורע, ומלאכת טוחן ולש. מי שלוקח ועוקב ולומד בזה, מבין באמת כמה כוח יש לדבר הזה, וכמה לימוד וידע. סך הכל 10 שקלים לחוברת, אפשר לקחת את זה וללמוד, אמרתי, בתוך התפילין, וללמוד בזה, וזו זכות גדולה ועצומה, וגם ללמוד בבית עם בני הבית, דבר גדול ועצום. אני שוב חוזר, רבותיי, ופונה עליכם, ואם אתם רואים אותי ככה, אז תבינו על מה אני מדבר. רבותיי, המצב של הישיבה שלנו, אני לא אוהב לבכות. אני לא אומר לא טוב, אני אומר, זקוק לרחמי שמיים. רבותיי, מבטלים לנו ראש קבע כמו מבול, אני אומר לכם, זה מפחיד, מפחיד. ואני מבקש מהציבור, תעזרו לנו. חבר'ה, אל תיתנו לנו לקרוס. תעזרו לנו. אני אומר לכם, זה פשוט מטורף, זה הזיה, זה פשוט לא אמיתי. אבל אני לא מפחד מכלום, אני יודע שהשם איתנו, וזה ניסיון. אבל אני אומר שזכות יש למי שעכשיו קופץ על העגלה לעזור. תעשה הוראת קבע, שאתה שם אותה ואתה שוכח ממנה, לא לשנה, שוכח. זה שלי עד לעולם הבא. זה מה שיחזיק אותך, אח שלי. זה מה שיחזיק אותך בעולם הזה ובעולם הבא. זה החיסכון האמיתי שלך. שמתי 180 שקל. אני יודע, שמתי 250 שקל. שמתי 100, לא יודע כמה. זהו, זה לישיבה, ואני לא נוגע בזה. זהו. אני מבקש, מי שיש לו רעת קבע כבר, יכול להגדיל, שיגדיל. מי שאין לו, שיעשה. מי שלא מסוגל לעשות, שידאג לפחות, אני מביא הוראת קבע. מאח שלי, מידות שלי, אני דואג להוראת קבע, לשני הוראת קבע, 3 הוראת קבע. אני רוצה לעזור לישיבה. אני רוצה לדרגול לעזור לארגון הזה. שהשם ייתן לכם משלות לבכם לטובה ולברכה.